עמותת חלת הרשב"י שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב מניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. בעזרת השם, הנה אתמול היה ההילולה הגדולה של ראש הישיבה כאן, שהוא בנה את הישיבה ויסד אותה, רבי מרדכי שרעבי, כף בחשבה. וזכותו מגינה על כל אחד ואחד שבא לישיבה כאן, בפרט ועל כל עם ישראל בכלל. והוא היה אומר תמיד, מי להשם אליי? מי ימשיך אצלו בישיבה לבוא, כיוון שלא היה לו ילדים? ומי ידאג עליו? אז תדעו לכם, כל אחד שבא אצלו לשיעורים ובא אצלו לישיבה, יש לו מליץ יושר למעלה בעולם העליון, שהוא מליץ יושר שאין כמותו בעולם. כתוב, גדולים צדיקים במיטתם יותר מבחייהם. בחיים שלו היה מגן על העולם, כל אדם שהיה לו איזה בעיה היה בא לכאן והיה מסתדר לו הדברים. עכשיו גם כן בחיים חיותו גם כן הוא מסדר את העניינים, ואחר מיטתו גם מסדר. כל אדם שיש לו איזה בעיה ידע לו שיש לו מליץ יושר למעלה, זה מורנו רבי מרדכי שרעבי. אני זוכר פעם בא לפה איזה יהודי אחד, הוא היה שכן של הרב, גר למעלה, משפחת חווי. היה לו חנות פה במחנה יהודה. הוא היה גר כאן. והיה לו כנראה איזה סכומים של כסף, והוא הלווה אותם לאיזה ידיד שלו, נגיד כמו היום איזה 100,000 דולרים. הלווה לו. היה לו חבר, הלווה לו 100,000 דולר, בנאמנות, חברים, ידידים. ואחר מכן, זה החבר הזה, אחרי שנה, שנתיים, הוא לא דאג על הכסף. אחרי שנה, שנתיים, הוא רואה את החבר שלו, אומר לו, תראה, אני צריך את הכסף, אתה יכול להחזיר? הוא אומר, תראה, כבר לפני שנה החזרתי לך, איפה אתה חולם? הוא אומר, תשמע, יא חביבי, אתה טועה. תחשוב פעמיים, אתה לא החזרת לי. אומר לו, לא, אני אחזר לך. אומר, תראה, אני מציע לך, אני לא מפחד, אני לא נבהל ממך, אולי אתה טועה, אבל לי את הכסף לא החזרת. אומר לו, רוחי, החזרתי לך. אומר לו, לא החזרת. אחרי שחודש, חודשיים, אומר לו, תשמע, בוא נלך לרב שרעבי, שכן שלי. אומר, נלך. הוא חושב, זה צחוק. חושב, הוא את הרב שרעבי יכול למרוח אותו. בא, נכנס פה אצל הרב, נכנס אצל הרב, לבית של הרב שרעבי, נכנס אצלו, שניהם. הרב אומר לו, כן, מה הבעיה? אומר, כבוד הרב, אני הלוויתי לו כסף לפני שנתיים. אתה מודה? אומר, כן, אני מודה. אבל החזרתי, הוא טוען שהחזיר לי את זה לפני שנה. הרב אומר לו, תביא, איפה החזרת? יש לך, מי אמר שהחזרת? מי אמר? הוא אומר, אני החזרתי לו, מה זה מי אמר? מי אמר שלהביתי? טוב. הרב אומר לו, תשמע, תחזיר לו. הוא אומר, אני החזרתי. חביבי, תחזיר את הכסף. הוא אומר, אני החזרתי. הוא אומר, טוב, אם החזרת, תלך. בסדר, לך לחיים טובים. זה רוצה ללכת, לא יכול. נעמד במקום. הרב אומר לו, תלך, יש עוד עבודה, יש אנשים, תלך, תלך. לא יכול ללכת, לא יכול. אומר לו, תלך חביבי, לא יכול ללכת. מה יעשה? הרב אומר לו, תעשה תשובה, אתה תוכל ללכת. אומר לו, אבל אני החזרתי את הכסף. החזרת, תלך. לא יכול, לא יכול ללכת.
אמר לו, עד שתחזיר את הכסף, אתה תוכל ללכת. מתחיל לפקוט, אומר, אני מקבל עליי להחזיר את הכסף. לא, לא, לא. תחזיר הכסף שלך. אבל איך אני? אבל תגיד, איפה זה? יביאו את זה. אמר, איפה הוא? התמין את הכסף. הלכו, הביאו את הכסף כולו. ואז, שחרר לו. הלך. תראה איזה... זה... מלי שום דבר. אבל לא תלך. תלך והוא עומד. אבל הבן אדם הזה נהיה בעל תשובה גדול. עדיין הוא חי. נהיה צדיק. עזב את כל דרך הרעה, וחזר בתשובה. עלה היה צדיק. הלך, עשה תשובה. עכשיו נראה בזוהר מה מעלת התשובה. בואו נראה. וינו אמדונה אלוהינו עלינו, מה עשה ידינו כולנו עלינו, מה עשה ידינו כולנו. ואברהם זכן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. רבי יהודה פתח אשרי תבחר ונתקרב ישכון חצריך, היקרה איתמר. וזכהו ברנש דרכו יתקשר עד כמקוצה בריחו, והוא התרעבל קרב עלי לגביהם. תחזה אברהם התקריב לגביהם, ותיאופתי דילה וכל יום אוי בהי. ולא התקריב אברהם ביום אחדה ובזמנה אחדה, אלא עובדו התקריבו לה בכל יום אוי, מדרגה לדרגה עד הסתלק בדרגוי. כדב אסיב ען בדרגין אלא אין כתכה חזה דכתיב. ואברהם זקן וכדיר וכדן בא בימים בעניון יומין אלא אין בעניון יומין ידיען ורזד מהם נותם. ואדוני ברך את אברהם בכל דמיתמן אבקין כל בחן וכל טיבום. זכאין אינון מראהון דתשובה דעה בשעתה אחדה, ביומה אחדה, ברגע אחדה, כרבין לגבי קודשה בריחו, מה דלה ואחי אפילו לצדיקים גמורין, התקריבו לגבי קודשה בריחו בכמה שנין. אברהם נועל בינון יומין אלאין עד אבסיב כמדי תמר. וכן דוד הכתיב המלך דוד זקן, בא בימים, אבל מרד תשובה, מיד על מדבק בקוצה בריחום. רבי יוסי אמר תננן, אתר דמרהון תשובה קיימה בהם, באו על מה צדיקים גמורים את הראש לקיימה בה, בגינים קרבין המלכה יתיר מכולהום. והנה הוא משחה עליי וברעותה דליבה יתיר ובחילה סגיה נתקרבה למלכם. תחזה כמטרים מתוקנים לקודשה ברחובה ועלמה בכלו בהמות אבינו לצדיקים כל אחד אחד מפום דרגי כתכה חזה לה כתיב אשרי תבחר ותקרב משכון חצריך. תקודשה ברחו קריב לא לגבי דסלקין אינו נשמדים מתתה לאלה תחדה באחזורי אחסן תהון תתקנה להום, שכל חצריך אלה נטרין ודרגין לבר, ומען אינון כמעדת אמר ונתתי לך מהלכים, בין העומדים האלה והאיב ודרגה בין קדישין אליין, ומען זכאין לדרגה דה, אינון שליחן דמרי עלמה, כי אינון מלאכין ועבדין שליחותה דתיר, ברעותה דמרי הון בגין, דילן תדיר בר בחודשה ולה הסתאבו. כגבל האדם אני הסתאבה על מה אירו משיך עלי אירוע מסאבה. אחד נפק נשמתם הנה מסאבין לה. מדורי בינינו מסאבין וידינינו מזריקין דעל מה. כדת משר בנת גרמי בעל מה אחי הוא מדורי. והתמשר באירוע על מה אתה חזה מה נתקדש ונדיר גרמי בעל מה דילה הסתאב. מדורי באירוע על מה בין אינון קדישין נדעים ועבדין שלי חוטת אדיר. ונקיימן בחצר, כמדת אמר את חצר המשכן. אומר הזוהר הקדוש, היום אנחנו איזה פרשה חיי שרה. קודם כל, מה אומר הפסוק הראשון? ויהיו חיי שרה.
100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים שני חיי שרה. למעשה צריך ויהיו חיי שרה? זה לא חיים. עכשיו שרה מתה, שרה נפטרה מן העולם, צריך להגיד מיתת שרה הייתה בת 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים. חיי שרה 100 שנה. אז זה חיי שרה. עכשיו מתה שרה. תגיד, מתה שרה בגיל 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים. אלא תדעו לכם, החיים מתחילים רק לאחר שאדם מת מן העולם. פה, כל יום שעובר, או זה נקרא חס ושלום חיים, אז זה טוב מאוד, או זה נקרא מיטה, חס ושלום. מה פירוש? אם אדם כל ימי חיותו פה בעולם הזה, כל יום ויום סיגל תורה ומצוות, זה נקרא חי. כל יום צריך, כל שנה שעובר יעשה יום הולדת, כמו שכותב, החזון איש כותב, הוא אומר, אני מבין את הצדיקים שעושים יום הולדת, ועושים מסיבה, ובגיל 70 כותב הבן איש חי, שאדם ילבש בגד חדש, ויברך שהחיינו, ויעשה סעודה, ויעשה שמחה, אני מבין. אבל הרשעים שעושים מסיבה גדולה על יום הולדת, צריכים לעשות בחיות, לא להביא תזמורת, לעשות את התזמורת, צריך לעשות בחיות, למה? מת לו עוד שנה מהחיים, הלך. זה לא חי, זה מת. למה? בשנה הזאת, אם הוא סיגל תורה ומצוות כל יום, כל היום הזה הוא קם מוקדם, והוא קם ב-4 למשל, ואמר ברכות השחר, ואמר אולי תיקון חצות, ואחר כך הוא הולך למקווה, ואחר כך הוא הולך לבית הכנסת, להתפלל בחשק, אחר כך הוא לומד חוק לישראל, הוא לומד דף היומי, אחר כך הוא הולך לאכול ארוחת בוקר, הוא עובר בקטע מזון בכוונה, והוא הולך לעבודה, ומסעה ומתנה באמונה, ושמח, אחר כך בא לבית, הוא מתרחץ, ושמח, והכל. ונותן, יש לו קופה בבית שנער שלו, והוא שם מעשר של אותו יום, והוא שמח. ואחר כך, הוא הולך לספלי מנחה וערבית, והוא לומד שיעור תורה, והוא בא לבית, והוא שמח. זה באמת יכול לכתוב, לעשות כל שנה, יום הולדת, כל יום זה יום. זה היום הזה חי, מלא. אבל אם היום הזה הוא רק הרג אותו, כלומר, לא מתפלל, לא לומד, מלסתם את הבריאות, עושה כל התעלולים שבעולם. איזה יום זה? זה יום מת, זה לא יום חי. אז לכן אומר, והיו חיי שרה! כל 127 שנים של, של שרה, היו חיים בריאים ושלמים. היא כל יום שלה. אתם יודעים שהצדיקים עושים שמחה, למה? הם מתקרבים כבר יותר לחיי הנצח. כל פעם שהוא עובר, הוא מתקרב יותר, הוא אסף עוד יום ועוד יום, בסוף השנה יש לי אסף שנה. אחר כך יוצא, אסף עוד ועוד. כמו שהם מספרים על אחד, הלך פעם לבית הקברות, זה מעשה ידוע. הלך לאיזה עיר אחת, סליחה, בא לאיזה עיר אחת, רואה, כל האנשים שלה זקנים. כולם בעלי זקנים לבנים, כולם ישישים. נכנס לבית הקברות שלהם, רואה, פלונים בית בגיל 5. זה גיל 10, זה גיל 11, זה הכי מבוגר, ראה גיל 15. הוא אומר, איך? אני ראיתי פה אנשים זקנים. מושב זקנים מלא, ברחובות מלא, כולם זקנים. שאל אחד, תסביר לי את פשר הדבר. מה אני אסביר לך? יש ברוטו ויש נטו. פה כותבים כמה אדם חי, נקי, משל. אדם, יש לו ללכת לישון. זה לא חיים. אתם יודעים, נפוליון, הוא היה רוצה כל הזמן להיות ער. הוא אומר, אל תאחרו אותי, אם אני אומר לכם להעיר אותי אחרי שעה, זה אחרי שעה, לא שעה ורבע. למה אני מלך? אני רוצה להרגיש שאני מלך כל רגע. אני לא רוצה לישון. עד שאני מולך על העולם, אני רוצה להרגיש כל הזמן. אין.
אדם צריך כל הזמן, יושן זה לא חיים. זה לא כותבים. אוכל לא כותבים. הולך לנוחיות לא כותבים. רוצה לכתוב ברוטו, מה למד? מה הוא לוקח איתו לעולם הבא? זה לכתוב. אוספים לו. היום היה 5 שעות. יום ראשון 5 שעות. יום שני 6 שעות. מאספים את זה. כמה יוצא לבן אדם? כל החיים שלו, 10 שנה, 15 שנה כותבים. זה מה כותבים. נקי, נקי, נקי. זה החיים של הבן אדם. זה החיים של האדם נקיים. זה אומר. ואברהם זקן בא בימים. כל יום זה יום שלם בא. כל יום זה יום שלם. לא חסר היום הזה. יום שלם, מלא. לא חסר. זה פלא, פלא עוד. פלא. פלא עכשיו זה אומר, ויהיו חיי שרה. החיים של שרה, זה לא סתם. זה אברהם זקן בא בימים. כל יום שלו היה מלא בתורה. לא סתם. לא סתם הוא זכה, אברהם אבינו, שנגלה אליו מערת המכפלה. הסוד הגדול הזה של מערת המכפלה, ואברהם אבינו זכה לקבור שם את שרה, והוא נקבר שם, ויצחק, ורבקה, ויעקב, ולאה. וכשבא שם אברהם, אתם יודעים, שכמו שראינו ששבוע שעבר בפרשה, ואל הבקרת אברהם אותיות הקבר, וגם אותיות רבקה. הוא רץ לשמה לחברון, מי היה? הפר ברח לו. היה רפאל, נדמה לו כפר. פר אל! רפאל אותיות פר אל. ברח לו הפר, לאיפה הוא ברח? היה רץ אחריו אברהם עד שהגיע שמה, למערת המכפלה. ושם נכנס אברהם לשדה הזה, מריח ריח, מה זה? איזה אור. בא לו רוח הקודש, מתעלה. אלוהים שאין כמותם, מתגלה לסודות עליונים. והנה רואה אדם הראשון קבור שם, ושרה ממנו, וחווה שם. מתחננים אליו אברהם ושרה, אומרים לו, תשמע, אנחנו כל יום מתביישים בושה גדולה, איך עשינו את העוונות, העוון הזה, ובא, ואנחנו גרמנו מיטה לכל העולם. אם אתם תבואו לפה, יש לי בושה הרבה יותר גדולה. איך אתם? פייס אותו, אברהם אבינו, את אדם וחווה, פייס אותם, דיבר עליהם, אומר אשריכם, ואשר חלקכם, ודיבר איתם דברי פיוסין, עד שהסכימו שאברהם יקנה את אדם במקום הזה. ואז אברהם הלך דאג למקום הזה, אמר, זה המקום, כל יום היה בא אברהם למקום הזה, כל יום! היה בא להתפלל שם, והיה מקבל רוח הקודש שם. והיה מתקרב להשם יתברך, יום יום משתוקק, שיבוא בוקר, שהוא ילך שם ללמוד, שהוא יתעלה. ושם זה היה, זה פתח גן עדן התחתון. מה זה מערת המכפלה? יש אומרים מכפלה שהיא כפולה בזוגות, יש אומרים זה מכפלה בית ועלייה. זה רבותינו אומרים, גמרא. אבל מכפלה, אתם יודעים שיש, כמו למשל יש דבר מגשר, יש לנו 4 יסודות, כמו אש, רוח, מים, עפר. יש מקשרים בין היסודות, דבר לגשר בין זה לזה. למשל בין האדם לבהמה יש דבר שהוא מקשר בין האדם לבהמה, בין דומם צומח חי מדבר. יש בין הדומם לצומח, יש מקשר בין הדומם לצומח. בין הצומח לחי יש מקשר, בין החי למדבר יש מקשר. כל דבר יש לו מקשר בין זה לזה. יש דבר אמצעי ביניהם. למשל בין הדומם שזה אבנים לצומח, יש גם אבן שהיא מקשרת ביניהם, שיש בה חיות. כל האבנים יש בהם חיות, אבל אתה מרגיש אותה. אתה מרגיש כמה היא חיה, איך תשים עליה עפר, פתאום אתה רואה אין עליה עפר. פתאום היא מתרוממת. ויש, כמו זה יש, גם כבין, בין הצומח לחי. יש כמו, אתם יודעים, כמו פרחים כאלה,
נפתחים, נסגרים, הם אפילו, הם משמיעים קולות, הם חיים, יש להם חיות וכו'. יש כמו בן החי, גם כן למדבר, יש גם כן אחד מקשר ביניהם. אותו דבר בין העולם הזה לגן עדן, יש מקשר. מי זה המקשר? זה חברון. לכן זה נקרא מלשון חברון. הוא מחבר בין העולם הזה לעולם הבא, לגן עדן. לכן זה נקרא מערת המכפלה. היא מכפילה את עצמה ויש לה קשר בין העולם הזה לעולם הבא. שם מצא אברהם אבינו המקום הזה, היה לו נחת. רבנו הרי אומר מערת המכפלה זה שם בן, שהיא כפולה בזוגות. אתם יודעים שם בן, שם הוויה במילוי יהין. תראה, הוא פעמיים שם הוויה, כפול. לכן זה נקרא מערת המכפלה, שזה שם פעמיים הוויה. שם בן זה שם הוויה במילוי יהין. איך כותבים שם הוויה? יוד וו דלת. אחר כך ה, פעמיים ה. וו וו. ה ה. אז רואים, ה וו ה של שם הוויה כפול. והיוד היא גם כפולה. למה? יוד זה יוד. וו דלת זה 10. גם כן, קבוצה יוד. הנה זה כפול. זה פעמיים 26. שם הוויה 26. עוד 26 יעלה 52. כמניין בן. זה והשם ברך את אברהם בכל. זה כפול, לא סתם אברהם אבינו הלך למקום הזה, שהוא היה המקום המקשר. מקום המקשר. אז אברהם אבינו היה מוכן לתת כל כסף שבעולם לקנות את המקום הזה. ומצא את עפרון, ואותו יום לכבוד אברהם העלו אותו במדרגה. כי נקרא עפרון עם שם וו, זה וו שבשם הוויה ברוך. יש לו חלק, אות, אור. כשכבר אברהם אבינו כבר לא היה צריך אותו, קנה את השדה, כתוב בתורה עפרון בלי וו. בליבב אמר לו אני אתן לעיני בני אמין את עתי הלך כבום, קח את זה, לא צריך כסף. אבל היה צר עין, היה רוצה, היה בכוונה. כשמחו אמר לו תתן לו כמה שהוא רוצה, אמר לו אבינו תיקח, מה אתה רוצה? תיקח. לקח כסף 400 שקל, כסף עובד לסוחר, זה כמו היום אם תחשבנו את זה, זה מיליארדים דולרים. ככה חשבנו את זה. הרבה כסף. ואם היה הטיפש הזה, איפה? לא היה מדבר. והיה אומר, אני אתן לך אותה במתנה, ולא היה מדבר. אברהם אבינו היה נותן לו, לא 400, 1,000! למה? ה-1,000 שהוא לקח בשביל שרה מאבי מלך, הנה 1,000, נתן לה 1,000 כסף. הנה הולך כסות עיניים. אברהם אבינו לא רוצה ליהנות מזה. לא רוצה ליהנות מזה. אבל, כמה שהוא יצר עין, ורצה, הוא ביקש בפה שלו 400 שקל כסף, ולא סתם, אני רוצה עובר לסוחר. זה משהו, כסף לא, שיצא הכי טוב שיש. אני רוצה. אמר לו, אברהם, תיקח. הפסדת 600. בשביל זה חסר לו אחר כך וב מהשם שלו, של עפרון, למה הפסיד השש? 600 האלה הפסיד אותם. אין! הלך ממנו. אם לא היה מדבר הרבה, היה זוכה בזה. כמה שהיה צער עין, הפסיד הרבה מאת השם יתברך. זה ככה, זה תמיד כשבחור רוצה לעלות, צריך בן אדם יבוא צדיק כמו אברהם אבינו, לוקח ממנו, כשבחור נותן לו כוח. רק אמר כמו הרבנה היבוסי. בא דוד המלך, קנה ממנו את המקום של בית המקדש, ששם הקריבו את יצחק לעולה. שם זה המקום שהיה אדם הראשון הקריב קורבנות. כבר מששת ימי בראשית זה מוכן המקום הזה. היה של הרבנה היבוסי. קודם היו קוראים לו הרבנה, היה לו אותה של שם הוויה. אחרי שקנה ממנו, היו קוראים לו ארן היבוסי. תראו, בנביא לא כתוב הרבנה. ירד ממנו, הלך. כמו חרבונה. גם חרבונה זכרו לטוב. כל זמן שלא עזר לאסתר, היה נקרא חרבונה באלף. תראו, אחרי שעזר לאסתר והכל, למרדכי, היה נקרא חרבונה עם ה'. נתעלה. זה תלוי. כל דבר יש שורים, יש גדול, סוד גדול. זה לא סתם. האות הזאת כתובה, האות הזאת חסרה. יש להם סודות גדולים. לכל דבר יש בו סודות גדולים. כל דבר יש בו סודות. אז לא סתם זכה אברהם אבינו למקום הזה. היה
רודף אחרי השם, לפרסם שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכל העולם. היה רוצה שכולם יעשו תשובה, שכולם ידעו את השם וילכו בדרכיו. זה היה הרצון הגדול של אברהם אבינו. ולכן הקדוש ברוך הוא קרב אותו. כל פעם שהוא רוצה עוד להתקרב, הקדוש ברוך הוא קרב אותו, קמל, וקמל, ועוד, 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 והוא זוכה. בואו נראה עכשיו מה אומר הזוהר. ואברהם זקן בא בימים, והשם ברך את אברהם בקון, רבי יהודה פתח, אשר דברי אבות קרב שכל חצריך. רוצה לפרש מה זה ואברהם זקן? דורש פותח פסוק אחר. אשרי תבחר ותקרב שכל חצריך. אשרי אב, מי? שהקדוש ברוך הוא בוחר בו, לקרב אותו, לשכל חצריך. זה מתי אומרים את הפסוק הזה? בברית מילה. שעכשיו בדיוק היה הפרשה של הברית מילה שעשה אברהם ברית לעצמו. עכשיו עשינו ליצחק ברית בפרשה. ויש, אם אדם יבטח, מה אומר הזה הזוהר על הפסוק הזה, אשרי תבחר ותקרב שכל חצריך, נסבעה בטוב ביתך הקדוש עליך עליך, יוצא מזה שמות הקודש. ויש בזה 14 תיבות, כנגד 10 חופות, יש בזה סודות גדולים. לכן כל ברית מילה, יסוד גדול להגיד את הפסוק הזה, יש בזה כוונות גדולות. עכשיו, הפשט אבל, אשרף מי שהקדוש ברוך הוא בוחר בו, שמקרב אותו לחצר שלו. היקרא איתמר, אבל זכרו ההוא ברנש, אשרי אותו אדם, דאורחו יתקשר אן, כמיין קודש אבריחו, שדרכיו מקובלים ורצויים לפני השם, הוא הולך בדרך השם, משתדל לעשות רצון השם. רואים אותו איך שהוא כל יום, מנסה להתקרב, איך הוא קם, איך הוא מתמיד, איך הוא רוצה, איך הוא מתקרב, והוא עושה פעולות להתקרב. והוא יתראה בלקרבה לגבי, גם הקדוש ברוך הוא, בוחר בו, חפץ בו, לקרב אותו אליו. איפה הוא? בוא חביבי. אני רוצה אותך. כשהקדוש ברוך הוא רואה בן אדם, פתח לי פתח קטן, נפתח לך פתח גדול. אני אקרב אותך. הרבה. רק אתה תרצה להתקרב אליי? בוא. תחת זה, אברהם התקריב לגבי, בתיוב תהדיליה והכל יומוי בהי. אברהם התקרב לקדוש ברוך הוא. התשוקה שלו, של אברהם אבינו כל הימיו, היה בזה להיות קרוב להשם יתברך. הוא אומר, זהו, אין טוב יותר מלהיות קרוב להשם יתברך. אין. אני רוצה להיות קרוב להשם יתברך. כל הזמן להיות קרוב אליו יתברך. אין. בלי זה אני לא יכול לחיות. הוא ידע מה העיקר. כולנו צריכים ללמוד בדרך הזאת. למה היצר הרע? כל פעם נותן לנו לשכוח את הדברים. כי החיים היומיומיים, והכסף, והעבודה, והביזנס, ושאדם צריך לדאוג לכל מיני עניינים. כל אדם עם הצרות שלו, משכיחות את הבן אדם. משכיח את הבן אדם. האדם לא זוכר את הדברים. הוא לא שם לב. ולא התקריב אברהם ביומה אחדה ובזמנה אחדה, אלא עובדו הקריבו לה בכל יומוי, מדרגה לדרגה, עד הסתלק בדרגוי. אברהם לא עלה בפעם אחת כל המדרגות. אברהם זקן בא בימים. יום ועוד יום. ועוד התקרבות, ועוד התקרבות, ועוד התקרבות. שווי, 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 שווי. לאט לאט. עוד מעלה, ועוד מעלה, ועוד מעלה. והנה הוא עלה. אבל הוא כל הזמן הולך ועולה. אדם אסור לו לעמוד באותו מקום. עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. לאט לאט ובטוח, ועוד מדרגה. אדם לא יכול לעלות גם את כל השתיבות בפעם אחת. אי אפשר. לאט לאט, לאט לאט, אדם מתקרב להשם יתברך. לא הכל יכול בפעם אחת לעלות כל המקומות. אבל תמיד צריך לעשות כל מה שהוא יכול, להתקרב להשם. הכל. שיזכה להיות קרוב להשם יתברך. אתה כל יום ילמד מוסר, כל יום יתחזק, יקרא סיפורי צדיקים, יקרא משהו, בשביל שהוא עוד יותר יתקרב, עוד יותר ידבק בהשם. ילמד תורה, יתקרב להשם. עוד יעסוק בתורה, עוד יתקרב להשם. ככה, לאט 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 לאט, ויזכה. צריך כל יום עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, ואדם זוכה. לא יזלזל בזה. כל יום מעט. וקרוב להשם. אם אדם היום אומר לו, בוא תתקרב לנשיא אמריקה למשל.
והוא רואה שהוא מתקרב והכל וזה וזה, והוא יודע עכשיו הוא יהיה מיליונר, לא יחסר לשום דבר. זה יש לו מיליונים, למשל איזה עשיר מופלג. הוא מתקרב אליו, יש לו הכל מסביבו, יכול להגיע לכל מה שהוא צריך, לכל דבר ודבר. וזה הבל הבלים. הבל שאין בו שום תועלת. מה זה הכסף הזה? זה הבל הבלים הכסף. הפוך. זה מרחיק את האדם מעבודת השם. תדעו לכם. למה מי שיש לו כסף, הוא רודף אחרי התאוות של העולם הזה, ולאט לאט הוא מתרחק מהשם. לא תמיד הוא זוכה להתקרב להשם. הרבה פעמים הכסף מרחיק אותו. כשהוא אין לו, אז הוא קרוב. למשל, אדם עני. כל הרכוש שלו אצלו. מה יש לו? איזה 100 שקל. זה בכיס שלו. מה יש לו? הבגדים שעליו, זה איתו. מה יש לו? איזה צריף. זה איתו. אין לו חסר, אין לו כלום, הכל איתו. והוא קרוב להשם יתברך, כל הראש שלו, אין לו דאגות על שום דבר. מה הוא אוכל? כולנו אוכלים אותו דבר, פשוטים אותו דבר. הפוך יכול להיות שהעשיר יכול גם לאכול. יש לו בית חרושת ברמן של הלחם, והוא לא יכול לאכול לך ללחם. יש לו מחלה. לא יכול לאכול. יש לו בית חרושת שוקולד, ויש לו צוקר, הוא לא יכול לאכול שוקולד. אז מה נהיה? יש לו תנובה, ואסור לו לאכול חלב. אז מה זה שווה? יש לו, אז מה יעשה בזה? אוכל את זה? רוטשילד מת בתוך הכספת שלו. מה עשה בכסף? מה עשה בכסף? זה לא קרוב להשם. יש לו פה, הפוך, הוא מתרחק. אבל כשאין לו כלום, הוא קרוב, הכי קרוב. הוא הכי קרוב להשם יתברך. כמה שיש לו יותר, אברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב. מה זה כבד? באמת אברהם היה עשיר. אבל כבד מאוד בבקנה, זה היה כבד לו, זה לא היה, לא היה נחשב אצלו. תדעו לכם, עוד מעט כתוב לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא, בא המלך המשיח, כולם צריכו לבוא אליו. כשברוך הוא יעשה להם כנפיים, והם רצים. מי שכבד הרבה, בתאוות העולם לא יכול להיות לעוף, איך הוא יבוא? מי שקל, ברגע אחת הוא בא. כלומר, זה יכול להיות שהבן אדם יהיה לו הכל, יש לו, אבל כל זה להבל, לא צריך את זה. כל זה הבל הבלים בשבילו. כתוב, רבינו הקדוש היה לו זכה לשני שולחנות. תורה וגדולה במקום אחד. אבל, כשנפטר, הרים את זקף עשר אצבעותיו למעלה, אמר, לא נהניתי מהעולם הזה ולא כאצבע קטנה. לא נהנה. אדם צריך, יש לו. יכול לעשות בזה דברים שאין כמו אותם בעולם, מצוות הכי גדולות בעולם. ולא יחשיב אצלו. ויש אדם, יש אדם גם עני, שהוא בעל עבירות גדול, אני לא אומר. אבל בדרך כלל, כשאדם אין לו, הוא פחות יש לו תאוות לעשות תאוות. ולכן, זה ניסיון קשה, העושר. אבל מי שיודע להתקרב בזה להשם, אשריו ואשר חלקו. אין כמוהו. רק שאתה באמת כל הזמן, אתה צריך לדאוג כל הזמן שיהיה, העיקר שיהיה קרוב להשם באמת, באמת, עוד להתקרב, עוד, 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 עוד. כי זה התכלית, זה התכלית. שאדם קרוב להשם. כל הזמן הוא קרוב לקדוש ברוך הוא. ואז הילדים שלו רואים את זה, גם הם מתקרבים, גם הם. איך אתמול שמעתי? הוא אומר, ויקח פת לחם, וסעדו לבכם, אחר תעבור. אומרים, מי שרוצה להתקרב להשם, צריך, למעשה פה, בפסוק הזה, ויקח פת לחם, וסעדו לבכם, אחר תעבור, יש בזה כמה שאלות. זה לא פשוט. צריך להגיד קודם כל, ויקח לחם, וסעדו לבכם. מה זה ויקח פת לחם? מילת פת מיותרת. ויקח לחם, וסעדו לבכם. אחר כך כתוב, וסעדו לבכם. מה זה לבכם? צריך להגיד, וסעדו לבבכם. כמו שכתוב בתורה, לבבכם. ועוד, אחר תעבורו. כי על כן עברתם על עבדכם.
מנה מהבעבר ממנו, תשמעו, אחר כך תלכו, למה? בשביל מה באתם לפה? בשביל לאכול. זה יפה? עברתם פה בשביל לאכול. מי אומר ככה? אברהם אבינו שחרץ, תגיד ככה לאנשים. אלא אברהם אבינו ידע שאלה מלאכים. היה ברור לו. אבל המלאכים לא רצו לאכול אצלו. למה? מחטא אדם הראשון, מעורב בכל דבר טוב ורע. אמרו, מה נאכל אוכל, אחר כך נתחבר לרע? אמר להם, אני את כל חלק הרע הוצאתי מהלחם. איך זה רמוז? ויקחה פת לחם. פת זה 480. תף זה 400, פי זה 80. פליונית, למד יוד, למד יוד, תף, בדיוק 480. ויקחה פת לחם, הוצאתי את הפת, שהיא פליונית, הוצאתי אותה מהלחם. עכשיו יש לכם לחם נקי, אל תפגעו. אל תדאגו, אתם יכולים לאכול, לחם, לשנות בחרדל, הכל, הכל, אין בו חלק רע. תערובת רע, הוצאתי, ביררתי אותו. וסעדו לי בכם, למה אתם מלאכים? לבן אדם יש לו יצר טוב, יש יצר רע. אתם אין לכם. לכם יש לכם לב אחד. מה פי שני חדרים בלב? סעדו לי בכם. אחר תעבור, עכשיו אתם יכולים לעבור. אחרי זה תוכלו לעבור מיד. לעולמות העליונים בחזרה, אין לכם חלק רע, אין לכם בעיה. זה אחד. אבל השני, לתקן. אתה רוצה להתקרב להשם, ויקחה פת לחם. פת זה גימטריית תלמוד. זה התלמוד. פת. זה הלחם של האדם. זה פת שחרית של הבן אדם. כל בוקר צריך ללמוד דף יומי, תלמוד. וסעדו לי בכם, זה לקחת צלטים, אי אפשר לאכול את הלחם ככה. צריך לסעוד את הלב. איך? לחם צריך לאכול אותו בתאבון. תקח קצת תחינה, קצת איזה דבר לדפת בו את הפת. סעדו לי בכם. ואחר תעבור. לא מספיק תלמידו. צריך לחזור ולחזור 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 ולשנן. ולשנן ולשנן ולשנן. זה העיקר. לחזור ולשנן ולשנן. כשאדם עושה את זה, תדעו לכם, אדם שלומד, הוא מתקרב להשם יתברך. קרוב אליו. מתקרב! רגע רגע הוא מתקרב להשם. צריך אדם כל הזמן יהיה קרוב לקדוש ברוך. בשביל זה אברהם היה כל יום דואג איך הוא יתקרב יותר להשם יתברך, איך הוא יתעלה, איך הוא יעשה להתקרב להשם יתברך. עד הסתליק בדרגו, כדבה סיב ועל בדרגין, אלאין, כשנהיה זקן, ועלה במדרגות עליונות, כי ככה זה, תכתיב אברהם זקן, וכדין בא בימים, בעינון יומין אלאין, בא בימים העליונים, זה חסדים העליונים, בעינון יומין נדיען ברזד במנותה, זה הכוונה הספירות העליונות. הוא זכה להגיע למדרגות הספירות העליונות, כבר קנה עוד מדרגה ועוד מדרגה. והשם ברך את אברהם בכל. מה זה בכל? זה מידת היסוד. זה ביטמה נפקים כל ברכיים וכל טיבו. השם יוצאים כל הברכות וכל הטובות שבעולם. ותמיד אני הייתי מתבונן, פתאום הרב שרעבי, היה לו כוח כזה, כל ברכה שהוא מוציא מהפה שלו, מתקיימת. כל מילה שלו, ברגע אחת, טק, הולך. דע לך, השם ברך את אברהם בכל. הוא מתברך ממקור הברכות כולם. בך יברך ישראל אמור, תדע לך. כל הברכות אצלך. נתתי לך את הברכות. אתה תברך? למה? הוא בא בימים. חביבי, הוא הוכיח את עצמו, איזה עבודת השם. הוא בן ועבד אצל השם יתברך, גם מבחינת בן. הבן בא, לא צריך, אין לו בעיות. נכנס אצל אבא בבית, רואה באוצרות, בעניינים, מה הוא רוצה לוקח, נותן למי שהוא רוצה. הוא נכנס, יש איזה גזלות, משהו, אומר, אבא, את הגזרה הזאת אני לא רוצה, טק, טק, קורא אותה. מה שהוא רוצה, הוא עושה אצל אבא שלו. כשמחו אוהב אותו, מקרב אותו, אומר לו, בוא, אתה בני. כשמחו בירך את אברהם בכל מתי הבן, אומר, אתה כבר בן שלי, בוא, תעלית בימים. בכל עניינים בירך אותו. מה אתה מוציא מהפה זניה? מה אתה רוצה, בני? אומר, אני רוצה, אבא, אני רוצה כך. כך! צדיק עוזר וכשמחו מקיים, אין פה בעיות. זניה בן! אצל השם יתברך. זה לא איזה אחד שצריך לדפוק בכל הדלתות.
צריכים לבקש ממנו רשות להיכנס בדלתות של המלך. הוא הפותח, הוא הפתח. הוא שולט. וגם הכשוחו רוצה לשמוע לו, מה אתה רוצה? צריך לנחת רוח. מבני המלך. זה ככה אדם מגיע למדרגה כזאת. זכאין אינון, מראה עוד תשובה. שבא אומר, הזוהר, תשמע חביבי. אשר תבחר ושקרים את כל חצריך. שחוזר בתשובה, השם ברך את אברהם בכל, הוא אברהם אבינו כל יום עלה מדרגה, עוד מדרגה. אבל מי שהיה מושרש ברע, והוא תינוק שנשבר, מאיפה הוא ידע? לא הסבירו לו מה הולך בעולם והכל. והוא עוזב את כל הדרכים הרעות, הוא טעה מה זה, מה זה תענוגות, מה זה הביא העולם. והוא היה מושרש, הוא לא מבין דברים אחרים. ונודע לו מה זה הקדוש ברוך הוא, ומה זה דברים טובים, ואיך ללכת בדרך השם, ומה זה. והוא עושה תשובה. הוא לא צריך, אתם יודעים, להכנס, לעלות מדרגה אחרי מדרגה. זה מעלית. יש אחד מתעייף לעלות 70 מדרגות. עוד, ועוד עד שהוא מגיע למעלה. אחרי זה גם יכולים להגיד לו, תשמע, הגעת בטעות. ויש אדם חביבי לוחץ על טק, על מעלית, ברגע עולה. זה בעד תשובה. יש לו מעלית מיוחדת, כשהוא פותח לו פתח, כך זכית, תעלה. פעם אחת, תפדל, הדרך פתוחה לפניך. תיכנס, הנה. זה שומע. זכאין אינון, מראון די תשובה, דה בשעת האחדה, ביום האחדה. פעם אחת, תשובה. חרד בלב, ביום אחד, ברגע חדה, נחר בתשובה, כרבי נגבי קודשא בריך. כרגע אחד מתקרבים, מדלה ואחיד, צדיקים גיבורים, תתקרבו לגבי קודשא בריך, ובכמה שנים, שנים. אברהם לא על בעינון יומין נדעין, עד דאבה סיב, עד שהיה זכן להתאמר, וכן דוד הכתיב, והמלך דוד זקן בא בימים, אז זכה. אבל מרד לתשובה, מיד על וידבק בקודשא בריך. מיד. אמר רבי יוסי, תנינה, אתר דמריון לתשובה, קיימים בה, והוא על מה, צדיקים גורים, נתלן רשות לקיימה בה, אלו יכולים לעמוד שם. בידים דיינים קרבים למלכה, יתיר מכל הוא. פנולמה שלך עליי וברעותה דליבה, יתיר ובחילה סגיה להתקרבה למלכה. תראה מה זה. הם מושכים על עצמם אור גדול של קדושה ותערה, ברצון הלב יותר, ובכוח גדול להתקרב למלך. תראה מה זה. איזה מעלה זה, איזה מעלה. זה פלא. כמה שאדם יכול להתקרב, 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 להתקרב להשם יתברך. היה, שמעתם על הסבא מקלם. הוא היה אבי ראשי ישיבות, אבי הישיבות בתורה, בתשובה, במוסר, משהו אדיר ונורא. הוא היה מגיד גדול של מוסר, הסבא מקלם. היא החסידה קדישה ופרישה. והוא היה נוהג, כשהיה נוסע לאיזו עיירה, כל שבת הוא היה בעיירה אחרת, היה הולך לדרוש בהרבה מקומות, להחזיר את העם, לקרב אותם להבין שבשמיים. אז היה אז עגלות, היה נוסע בעגלה, ביום אחד, תמיד הוא היה נוסע, ביום שישי, הוא היה אומר לעגלון, אתה תגיע לי לפני חצות היום כבר למקום שאני צריך להיות בו, אסור אחר כך לנסוע. אין, אני רוצה להיות במקום. יום אחד הגיעו באמצע, עדיין נמצאים באמצע הדרך, ועדיין אין שום יישוב, שום מקום, והעגלון, מה לעשות? הוא לא חשבן טוב את השעות, אומר לו, הסבא מקלם, תעצור פה, פה נשבות. אין, אני לא משחק לנסוע. אומר לו, אתה יודע מה, אדוני? אני בטוח שעוד שעה ורבע, עכשיו חצות סך הכל, אבל עוד שעה ורבע, לא נורא, שעה אחרי חצות, תגיע לעיירה של יהודים, תאכל שבת, תהיה בשבת באיזה מקום, לא פה סכנה, וגם תאכל לתת דרשות, וזה שכנע את הסבא מקלם. והוא לא היה מתוכנן, לא מכיר את העיירה הזאת, אמר לו, בוא נמצא, סמך עליו. נסעו עוד שעה ורבע, באמת הגיעו בדיוק. איך שהסבא מקלם הגיע לעיירה, ישר ירד מהעגלה.
ראה יהודי ראשון, אמר לו, תספר לי פה, מה הם צריכים להתחזק פה, אנשי העיר? הוא אומר, תשמע, פה כולם טובים. אני אגיד לך את האמת. פה זה עיירה קטנה, אבל יש בה אנשים יקרים. הולכים לשיעורי תורה, מודרכים, הכל בסדר. אבל לא צריך פה איזה משהו, מה אני צריך לעשות? הוא אומר, יש פה בעיה גדולה בעיר, דבר אחד. יש פה אחד, קוראים לו ינקלה המלשין. מה זה מלשין? הוא מוסר. הוא מוסר למלכות. הוא אדם רע מאוד, ומוסר לו מלכות. וכמה אנשים הוא ימלל אותם, השאיר אותם יתומים, אלמנות, שם אותם בבית האסורים, עשה צרות גדולות מאוד. זה צריך לעודד את העם על זה. אומר, טוב, תגיד איפה הוא גר? אומר, לא, זה לא יעזור שום דבר, הוא רשע מראשה. אבל תגיד איפה הוא גר? אומר לו, טוב, תגיד לי, יש לך ללמד איזה דבר טוב הוא עושה? איזה משהו טוב הוא עושה? כן, יש לו איזה דבר טוב, אמר לו, הוא עושה כך וכך דבר טוב. טוב, בסדר. עוד שהוא מדבר איתו, הוא רואה, הנה הוא, אין כאלה. אבל אתה שלא יודע שדיברת אותך, ברח, פחד על עצמו. רואה אותו הסבא מכלם, שואלים עליכם רבי ינקל, מה שלומך וזה, אני צריך ממך איזה עזרה. אומר, אני לא עוזר לאף אחד. תשמע חביבי, בכל זאת, תרחם עליי, אני מסכן, אני עני, תרחם עליי, תעזור לי. לא עוזר לאף אחד, עזוב אותי. תראה, תעשה חסד, אני יהודי מסכן ואני פה, וזה. הוא אומר, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני דרשן, מגיד. ואם אתה תבוא לדרשה שלי, יבואו כל הקהל. זה יעניין את כולם. אז אני מבקש ממך, תעשה איתי חסד, מה אכפת לך? תבוא לשמוע אצלי. אומר לו, בשום אופן אני לא בא. תשמע, תחנן אליו, זה. בסוף אמר לו, טוב, אני בא, מה יעשה? אדם זקן, ומתחנן, ועני, וזה. נשבר לי בו, אמר אני בא. כולם שמעו המגיד פה, וזה מגיד הכי חשוב היה, סבא מקלן, זה כולם רוצים לבוא לשמוע אותו. ואנשים טובים, כולם באו. מחכים. הסבא לא קם לדבר. המגיד לא מדבר. נו. עד שנכנס ינקלה המויסר, כולם התחילים, וואו, מי בא? כולם מסתכלים, אז קם המגיד, ונתן מילים חוצבים, להבות אש, מילים חזקים כדורבנות, ודיבר איתם, הכל ישראל שלהם חלק, כולם הבא, חזק. 3 שעות, ואחר כך התחיל לדבר לו מיינקלה המוסר, כמה יתומים, כמה אלמנות, מיינקלה המוסר, תדע לך, אני מבטיח לך שאתה גם כדי תחזור בתשובה, יש לך תשובה. התשובה שלך תתקבל. וראיה לזה, אני עכשיו חותם, ואני רוצה שיבואו לפה הבית דין, היום בערב, ואני כותב שטר, שכל העולם הבא שלי שלך, כל מה שעשיתי עד היום, כל המצוות, וכל מה שזכיתי בתפילות והכל, נותן לך אותם במתנה, אם אתה רק לא תמסור את עם ישראל. תחזור בתשובה, תחזור את הדרך הזאת, הכל שלך. הביאו את הבית דין במוצאי השבת, כתב שטר לסבא מקנם. הוא אומר, הכל שלך, כך. והוא קיבל עליו מאותו יום לעזוב את העבודה הזאת. ובאמת, הינקלה הזה נהפך, שמע את המילים האלה, ואת המוסר החזק, וקיבל מתנה כל השנים, מה זה של הסבא מקנם? שכנע אותו. עזב את הכל, אחרי 17 שנה, הסבא מקלם חזר לשם. אומר להם, מה נשמע עם ינקלה מוסר? אומר, זה ינקלה צדיק עכשיו.
כולם קוראים אותו, הוא כל היום יושב בבית המדרש. יש נשים צדקניות עושות לו אוכל, כל היום יושב ולומד ולומד ולומד. בהתחלה התחילו ללמד אותו עד שלבד, הוא תמיד חכם גדול מופלג. 17 שנה הוא רק לומד בלי להפסיק. טוב, ישר אמרת דיו שסבא מכנם בא, רוצה לתת דרשה, נכנס לבית המדרש. ונתנו שר התשובה, והתחיל לדבר אל ינקלה המוסר, אומר לו, מה אתה חושב? אתה, מה עשית? נתת יתומים, אלמנות, מסרת ממון של אנשים, המללת אותם. צריך לבקש מכולם מחילה. בן אדם לחברו זה לא יעזור, כולם מתו. אבל יש פה את הצאצאים שלהם. אתה עכשיו, והוא התחיל לפקוט, שהוא שמע את מה עניין בבן אדם והכל. איזה בחיות, וכולם פרצו בבחי. מה תקבל עליך? תבקש מכולם מחילה בכל הלב. ביקש מכולם מחילה. מחילה, מחילה, מחילה. כולם מחלו לו מה שהם היו צריכים לקבל בירושה וכל מה שיהיה אפשר והכל. אמר לו, עכשיו אתה בא תשובה גמור. עכשיו אני, אתה עברת אותי באלף מונים. אחר כך פרחה נשמתו של יעקנאי הזה. ועלה לגנזי מרומים, וזכה להגיע למדרגות נשכבות. אין דבר כזה שאדם לא יזכה לתשובה. רשע הכי גדול, יכול לזכות לתשובה. מנשה. בנו של חזקיהו. לא זכה לתשובה? מה זה היה מנשה? כל יום, היה לוקח 1,000 איש, שהיו מעמידים צלם. שכל המשרד השתחווה לו, ואחר כך 1,000 איש הזה היו נופלים ומתמוטטים, והפסל היה קובר אותם. כל יום. היה ממית 1,000 איש מעם ישראל רק בשביל שרימו לו את הפסל. מה לא עשה? לא השאיר אבון שלא עשה מנשה. לא השאיר אבון. עכשיו, הוא עשה תשובה, הוא ראש של בעלי תשובה בגן עדן. ראש. כשבחור קיבל אותו בתשובה, אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא לא מקבל בתשובה. הדלת פתוחה. רק כשאדם באמת רוצה לחזור בתשובה. ואז הכל חוזר לו. הכל חוזר. ולא מאוחר אף פעם. שערי תשובה פתוחים, אומר הבעל שם טוב, שערי תשובה פתוחים עד חנוכה. אפילו עכשיו היינו צריכים לעשות תשובה ביום כיפור. לא עשה תשובה. סוכות לא עשה. הושענא רבה לא עשה, שמחת תורה לא עשה, לא יפחד. אם לא עשה, עכשיו יעשה. יש יד פתוחה עד חנוכה לקבל את השווים. אבל אדם לא יגיד יש לי עוד זמן. כל יום שהוא מאחר תשובה, זה לא טוב. צריך מהר. אתה כל יום מתקדם, ועוד יתקדם, ועוד יתקדם. והוא עוד יתקרב לשם יתברך, והוא רוצה להתקרב אליו. ולחזור בתשובה, לא חבל. קח את הילדים שלו, נשים אותם במקומות טובים. חנך אותם. כמה זה דבר גדול. שאדם דואג על הילדים שלו. כמה זה דבר גדול שאדם מתקרב לאשים מתברך. זה לא דברים פשוטים שאדם מתקרב לאשים. כל יום צריך לדאוג. איך הוא מתקרב יותר ויותר ויותר ויותר. לקדוש ברוך הוא. כל יום עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. וככה האדם זוכה. וכמה שהניסיון יותר קשה, השכר יותר גדול. ובסוף אדם זוכה, אל תחשבו. יש ניסיונות קשים, אבל אדם שעומד בהם, והוא מתקרב, והוא מתקרב, והוא מתקרב, בסוף הוא זוכה בגדול, בגדול. זה יחשוב שהעולם הפקר. יש לפעמים אדם רואה, הכל הולך לי, מה אתה רוצה ממני? עזוב אותי, זה יצר הרע עושה לו. לא יחשוב. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אז הוא מדגדג אותו. מי שמלא עוונות, הקדוש ברוך הוא עוזב אותו כבר. משלם לו בעולם הזה, על המצוות שלו, כדי לעולם הבא להעביד אותו. מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, מוכיח אותו. לא לעזוב את השם יתברך. צריך להתקרב אליו. להיות דבוק בהשם. יש דבר כזה בעולם.
שאדם לא יהיה קרוב. מה שהוא רוצה יקבל את השם יתברך. הכל. הנה לא ראינו איך שהיא בהפטרה של הפרשה, איך פלא פלאות, איך אשת עובדיה, איך כתוב אישה אחת מנשות הנביאים צעקה לאישה לאמור, עבדי אישי מת, והנושה בא לקחת הילדים. מה היא רצתה? היא רצתה שיהיה לה בנים תלמידי חכמים. רצתה בנים שקרובים להשם יתברך. הייתה יכולה לקחת את הילדים שלה, בא המלך יהורם, אומר לה, בבקשה, תביא לי את הילדים, אני אגדל לך אותם, אתן לך את בית וילה, אתן לילדים שלך יגדלו בחצר המלוכה, אני אשלח אותם לגימנסיה הגדולה באנגליה, שם השתלמויות, אני אעשה אותם, אני אטפל בהם, אני אדאג להם, לכל אחד אני אתן לו וולבוניק, אתן לו מרצדסס, אתן לו מה הוא רוצה, אתן לו, הכל הטוב בעולם אתן לו. תביא לי אותו, תביא לי את הילדים. אמרה לו, אני לא רוצה וולבו, ולא רוצה בית, ולא וילה, אני רוצה שהם יהיו עבדים של השם יתברך. מה זה? כל העולם הזה יבד עבדים. אדם עוזב את הכל והולך. למי זה יעזור? זה יעזור לי? אני רוצה לקרות להם חיי נצח, לא חיי עבד. לא! אמרה, את לא רוצה, אני בכוח אקח לך אותם. בכוח! מה, אתה תקח לי בכוח? כן. בכוח אני אקח לך את הילדים. את, בעלך חייב, לאבא שלי, לאוצר המדינה, חייב מאות דולרים, אלפי אלפים, מאות אלפי דולרים. תשלמי את זה. למה? הוא נתן אוכל לנביאים, החיה אותם בתוך המערה, 100 נביאים, נתן להם לחם ושמן ומים והכל. החיה אותם! נתן להם לחיות! והיא לבה כל הכסף מאבא שלי, תחזירי את זה. לא רוצה, תביא את הילדים שלך לעבדים, זה הכל. בדרך יפה, אני לא באתי לקחת אותם, אבל את, אני רוצה לעשות לך טוב. את לא רוצה שיגדלו בחצר המנוחה, למה? הוא רוצה שיהיו לו יועצים, הוא ידע שהם פיקחים גדולים. הם בני עובדיה, הם פיקחים שאין כמותם, שהם יבואו להיות יועצים. והיא בוחרת, הבוחר בתורה המושב, אני לא רוצה, אני רוצה להיות קרובה לקדוש ברוך הוא. מה היא עשתה? היא הלכה לקבר של בעלה. והנושה בא לקחת את הילדים, ואין לה מתחה הכל בבית. מה אני אעשה עובדיה? והייתה בוכה, והייתה מרימה כל צעקות, עד שהזדעזע כיסא הכבוד. המלאכים למעלה היו מורדים דמעות. כולם היו הזדעזעו מהבחיות של האישה הזאת. כל כך היא מוסרת עצמה בשביל הילדים שלה, שהתקרבו רק להשם יתברך. הכל היא מוכנה לעשות רק שיהיה לה בנים תלמידי חכמים. מה היא לא רוצה? הצליחה. מה רק הקדוש ברוך הוא אומר? מה הולך פה? תסדרו את העניין הזה. בא הקול של בעלה, אומר לה, ביתי, מה יש לה? אומרת לו, כך וכך המצב. אומר לה, תלכי לאלישע, כבר דיברו איתו, יסדר לך את הכל. שואל אותה אלישע, מה יש לך בבית? אומר, אין לה עמתך כל בבית, אין לי כלום. אין לי לא קמח, לא אוכל, כלום אין לי. אומר לך, משהו יש לך? יש לי טיפת שמן, אסוך שמן. טיפה של אצבע קטנה. ריקים כלים ריקים על תמיד, תביא. תביא, תשאי לי כלים מהשכנות, תביא, תביא, תביא. אחה, אישי לה חביות, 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 חביות. בא אצל אישה, יאללה, היא מוצקת, יאללה, כמל, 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 כמל. הכל מתמלא שמן, שמן זית זך כתית למאור. אין כשמן הזה, תפדל. מתמלא, מתמלא, מתמלא. יש לך עוד כלים, תביא, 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 כמה יש? אמר לך, תמכרי. תחזירי לי אורם את הכסף שחייבים לו, ואת, וישבחו שמן הקונים טובים, קנו ממנה כל השמן, והחזירה את הכלים, והכל בסדר. קיבלה, מסירות נפש מקבלים. אבל מה היה מסירות נפש? למה? כשבחו לא יכול לתת לה כסף מזומנים? נתן לה כסף. היה כתרוג גדול על המשרה.
למה? מלך מואב, היו עם ישראל נלחמים איתו, מנצחים אותו. אתה יודע, מלך מואב היה גיבור גדול, היה לו צבא, אין כמותו בעולם. אתם רואים, היום איראן זה אפס. יש להם צבא, תראו איך הם עושים את, את זה שלהם, מראים לכל, לכולם, את הצבא, הצבא האיראני, האמריקני, תראו איך מראים. יש להם צבא, עכשיו יש להם אטום עוד מעט, יש להם הכל. הם מראים. עם ישראל לא יודעים, הם לא יודעים מישהו לרכוב על סוס, לא יודעים. הקדוש ברוך הוא הוריד את כולם, עם ישראל ילחמו איתם, כולם פגרים מתים, כולם מתו, הלכו פייפן. אומר להם, מלך מואב, אומר, תגידו לי, מה זה? אני הצבא הכי חזק. מה הולך איתי? איפה? אומר, יש להם דבר אחד, הם צועקים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא פותח להם שערים, ויש להם זכות, שיש להם עקדת יצחק. אברהם אבינו לקח את הבן שלו, עקד אותו על גבי המזבח. שעקד אותו, האפר הזה צועק, צועק. למה? אברהם אבינו היה קרוב להשם יתברך. מה שאמר לו השם הוא עשה. והקריב את הבן שלו. הוא אומר, זה הבעיה? לקח את הבן שלו על החומה, המלך מואב, הקריב אותו להשם. ברגע אחת. הוא אומר, גם אני אקריב את בני. נהיה רעש בשמיים. אמר, זה רשע מרושע. בוא תראה מה אישה ענייה מוכנה לעשות של הילדים שלה. לא הולכת אחרי הלוקסוס, לכן כשמחו הביא את המעשה הזה. את הניסיון הזה. להראות מה זה מסירות נפש. איך מתקרבים להשם יתברך. איך עם ישראל רוצה אך ורק להיות קרוב להשם יתברך. איך רוצים להיות קרבים לו? ככה אנחנו צריכים. רגע, רגע, יום, יום. כל יום שבא, יתקרב יותר להשם. ועוד יום, שהיום הזה לא יאבד מאיתנו. היום, יום ראשון. מחר עכשיו מתחיל יום שני עכשיו. כמה זה כף בית? כף בית בחשבן. מה נהיה איתו? איך הוא? הנה עוד חודש עבר. השבת זה כבר שבת מברכים, שחודש כסלב. כבר עבר עוד חודש, היה תשרי חשבן. כבר חודשיים עבר מראש השנה. מזונותיו של אדם קצובים לו מתשרי והתשרי. היום למדנו את זה בדף יומי. מראש השנה ועד ראש השנה. הכל קצוב לאדם. מה הוא יקבל? הכל קצוב לו בתשרי. אדם יעבוד יותר, יעבוד פחות, זה לא משנה. הכל קצוב לו. זה יחשוב, אם הוא יפמעט בעבודת השם, הוא יעבוד, יקבל כסף יותר. הכל קצוב לו. אבל חוץ משבתות וימים טובים, ותלמוד תורה, הוצאות האלה, אם אוסיף, אוסיפו לו. אם פחת, פחתו לו. אני אומר, מה? אני יוצא לכבוד שבת? מה, אני אקנה בשר כבש? ואני אקנה עופות ודגים וממולאים וכל הדברים הטובים לשבת? אבל המשכורת שלי זה רק 3,000 שקל. מה יהיה איתי? זה לא החשבון המשכורת היומיומית. זה לא קצוב. זה מקבלים מלמעלה. איך כתוב? כל פועל אדם למענהו. פועל זה ראשי תיבות, לבו עליי ואני פורע. למען השם, הכל מסתדר. אם צריך ללמוד תורה, בשביל תורה, בשביל יום טוב, בשביל שבתות, זה יש כמו שבת שאדם מתקרב להשם יתברך. שבת זה רוחני. זה אדם מתקרב להשם יתברך. שבת, אם אני יודע כמה מעלת השבת גדולה, אדם היה רוצה כל הזמן לשבת בשבת. להאריך אותה כמה שאפשר. אסור לקצר את השבת. עכשיו שבת קצרה. נגמרת לנו כבר בשעה 5. חבל. מה אדם יעשה? לא יהיה, שעה 5 לא יעזור את השבת. ימשיך עד 8. שירה, זמרה, דברי תורה, יאריך. עשה דרשות, מוסרים. יאריך את השבת. מה, יקצר אותה? מה יהיה? להעריך אותה, יהיה לו זכות, עוד זכות. כמה זה דבר גדול. מה הכלל? להתקרב להשם. כל יום להיות עוד יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. שמזכה אותנו, להתקרב אליו ולהתקרב אליו. ונרגיש השראה גדולה ושכינה ונחת ושמחה בכל בית ובית. וכן ירצו ולומר אמן. בין החננה בין הקשיא אומר, צער הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.
לפיכך בא להן תורה מצוות שנאמר, מה חפץ למה צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. זה בונקר, או לאיזה בנק, זה הולך ישר לתורה. בלי חוכמות, לא לבנות בניינים ולא לעשות עניינים, זה הולך לפה של הבן אדם שיזכה ללמוד תורה. וזה זכויות גדולות, כשברוך הוא יאריך ימיכם בתור, שתכם בנעימים. זכות מורנו רבי מרדכי שרעבי להתגן בעד כל הקהל, כל אלה ששומעים אותנו גם דרך הערוצים, דרך הלוויין, שברוך הוא ייתן בעזרת השם יגאל אותנו גאולה שלמה, שלא יהיה מחלות בעם ישראל. יש הרבה מחלות, צריך הרבה תפילות, יש הרבה בר מינן מתים צעירים. כמה באו איתי השחודש הזה שמתו מדום לב, בין נשים בין גברים, בגיל 30, 43, 45. צרה גדולה, צריך הרבה להתפלל השם שיעמוד רבי מרדכי שרעבי בתפילה שבשבחו יאמר די לצרותינו וישלח לנו משיח צדקנו וחיים טובים לכל ישראל וכן ירצו ולמר אמן. ביחנניה בן הקשר אומר אחים ואחיות יקרים, עמותת חל"ת רשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתרום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה, ולו הקטנה ביותר, מסייעת רבות לכל עם ישראל. לתרומות אפשר להתקשר לטלפון שמספרו 02-6251-451. כל התורמים יזכו להתברך בסייעתא דשמיא בכל הנצרך להם בציון התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי, זכותו יגן עלינו, אמן. השיעורים משודרים מדי שבוע לכל נקודות הלוויין בארץ ובאירופה וכן באתר האינטרנט www.zohar.org. פרטים נוספים על גבי התקליטור.